לא, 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 בעולם שלנו עכשיו, פה, פה. בעולם שלנו פה, אתה בטוח שהיא שם? איך אתה בטוח שהיא שם ולא מאחוריך? כי זה מה שאתה רואה. אבל מה זה רואה? המוח מנתח מידע מסוים על סמך החושים. אבל אולי המנגנון שמנתח את המידע יש בו בנג, שכל מה שזה עושה הפוך. היא נמצאת מאחוריך, ואתה מנתח את זה שהיא לפניך. אוקיי. יכול להיות. אתה יודע, אתה יכול לדעת. אתה לא ראית את מה שהיית, אתה לא יודע מה יש לו בחוץ. אתה לא יצאת החוצה ובדקת רגע, למה השכל שאני חושב ככה? אתה לא יודע מה יש לפני השכל. מה אתה יודע? יש לך שכל, שומר לך זה פה, זה שם. אתה יודע מה היה לי, אתה יודע מה יש לפני כן? זה ההוא שהגביל אותנו, זה גם בזה הם פה הגביל. אבל אתה לא יודע מה היה לפני כן, אתה מניח שאולי אין מגביל, אולי אתה רק חושב שיש ואין. לאין הוא בכלל. אולי, מה אתה יודע? אני מסתכל, מה אני בא לומר? אני בא לומר, מה? אני חושב שיש. אני יודע שאתה חושב שיש, אבל אתה גם חושב שלא בטוח שמה שאתה חושב נכון. נכון? אתה חושב שזה פה ולא שם, אבל אתה בתוכך מבין שלא בטוח שזה נכון. לא, אני חושב ככה, אתה נתת לי עוד אפשרות, ואני גם מוכן לקבל אותה. אוקיי, בכל מקרה, מה זה אומר? זה אומר שיש את המקום של השכל, וכל בן אדם רגיל בברירת מחדל שלו חושב בהתחלה שמה שאני חושב זה ככה זה, אז הוא מתבונן קצת, אומר, רגע, למרות שאני בטוח שזה ככה, יכול להיות גם שכל מה שהשכל שלי אומר לי זה לא נכון. יכול להיות, מה אתה יודע? זאת אומרת שיש בתוכך את השכל, ויש בתוכך את האין שכל. עכשיו, אם אתה תנסה לחשוב באין שכל... לא יכול לחשוב באין שכל. יפה, זאת אומרת, לא, אתה יכול באין שכל לחשוב ולדעת שום, ולדעת דבר אחד. באין שכל שלך אתה יכול לחשוב רק על דבר אחד, נכון? כלום. נכון, זה דבר גדול. רצית פעם לחשוב על דבר אחד? גם אם הוא חושב שהוא לא חושב על כלום, הוא חושב במצב של... במקום של השכל. בסדר, נכון, מהצד שהוא חושב על זה שהוא לא חושב, אתה יכול. טוב, בכל מקרה, מה אני בא לומר? אני בא לומר, אני בא לומר כזה דבר. כן, אתה לא חושב על מה שמוגדר. אתה פשוט, יש לך את זה בתמונה בראש. אין לך, אתה לא חושב על זה, יש לך את זה בראש. מה זה אבל? כאילו, אם אתה בכלום... מה זה כלום? לא, אם אתה בכלום, אז אין שמך, אין מקום למחשבה אפילו. לכן, קוראים לזה כלום. עכשיו בוא נתקדם. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, יש את השכל. ויש את האין שכל, ומאחר ששניהם קיימים זה מוח ששניהם מקיף, שבו אין הבדל, ומי אמר שזה נכון? גם מי אמר שזה נכון, אז מהצד של השכל זה נכון, מהצד של האין שכל אולי זה נכון, אולי זה לא נכון. עכשיו, זאת אומרת שיש מקום שבו יש לך את האין הבדל בין השכל לבין האין שכל. עכשיו, מה יש שם? שם יש את שניהם. שם אתה גם יכול להגיד זה. לא מקיף, החומר של השכל שלך, כאילו השכל שלך, תסתכל, השכל שלך אומר לך, זה קיר, זה דלת, נכון? נכון, כי אם אין שכל, אז אין אמת ושקר, נכון? השכל אומר לך, זה קיר, זה דלת. אבל אין שכל, לא אומר שום דבר. עכשיו, במקום שלפני השכל והאין שכל, זה אחד. אתה יכול להגיד, זה קיר וזה דלת, ובו זמנית אתה לא אומר שום דבר. שזה המושלם. זה הכוונה, שאתה גם אומר יש ואין, ואתה גם אומר אין הבדל בין יש לאין. בשכל אתה אומר, יש פה קיר, אין פה דלת. יש פה דלת, אין פה קיר. ובאין שכל אתה אומר, אין הבדל בין דלת לקיר. ובשלמות, אין אצלך הבדל בין נפרדות לאחדות. רגע, זה עוד מטיף על זה? לא, לא, לא. תסתכלו, בשכל זה נקרא נפרדות. כן. שאתה אומר, אני מפריד בין הקיר לדלת, אני מפריד כן. בין היש קיר לאין דלת והפוך. ובאין שכל, ובאין שכל זה אחדות. אין הבדל בין יש, אין, פה, שם, למעלה, לפני, נכון, אין. עכשיו רגע, שנייה, שנייה, אבל זה, לא, אבל זה לא המוחלט. כי המוחלט זה לפני שניהם. שאין אצלך הבדל בין יש קיר, אין דלת, לבין אין הבדל בין קיר לדלת. שזאת חוויית השלמות, שאתה נמצא גם בנפרדות וגם באחדות בו זמנית. עכשיו השאלה נשאלת לי זה איך אתה יכול להגיע לזה. אני רוצה להבין את המנגנון שאמרת. יש שכל... בסדר, לא, אבל קודם כל שיבין שיש גם את האין שכל. יש את הנקודה שבה יש גם שכל וגם אין שכל. זה המקיף הזה שאתה אומר... נכון, נכון. נכון, אבל זה בעצם במאחדות. לא. לא, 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 זה נכון, תגיד. יש לך... אז אומר מה שאלת? כן, כן, רגע, רגע, חכה, חכה. אני שאלתי איך אני מגיע למקום. לא, לא, זה לא אחדות, זה לא אחדות. שבו אני מתבונן על האינסוף.
כי הבנו שכביכול אי אפשר להשיג את האינסוף. טוב, טוב, תסתכל, תסתכל, אבל שאלתי אם זה אחדות, תראה, תראה, השאלה מה אנחנו מדברים. יש, תסתכל, תתרכז איתי, יש נפרדות. אני מבדיל בין הקיר לדלת. יש אחדות, אני לא מבדיל בין הקיר לדלת. אבל יש אחדות אחרת שבה אני לא מבדיל בין מבדיל ללא מבדיל. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה נפרדות, אתה יכול להגיד שזה אחדות, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. הראשון בשרשרת הוא לא יותר אחדות מאשר נפרדות. אתה יכול להגיד הוא מאחד את הכל, אתה יכול להגיד הוא נפרד מהכל. אתה יכול להגיד הראשון... זה היולי? לא, אל תעבור בסגן. אתה יכול להרבה, אתה יכול להגיד כזה דבר. אתה יכול להגיד... תסתכל, תסתכל. אל תעבור גם מושגים שלא מוכרים. מה זה היו לי? מי הם? למה אתה מכיר? לא, זה החומר הראשוני. שאמרו היו לי, התכוונו למשהו אחר. אבל זה לא משנה עכשיו. דיבר איתך על זה. כן, פה, היה שיעור. שאמרו היו לי, התכוונו למה שיש בין הכלום ליש. לא התכוונו לראשון ראשון. עכשיו תקשיב משהו אחר. יש לנו נפרדות, שבו יש הבדל בין דבר לדבר. יש לנו אחדות, שבו אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. עד כאן אנחנו בסדר? יש לנו מקיף שבו אין הבדל בין היש הבדל לאין הבדל. זה הבנת? תחזור את זה לדבר. יש לנו נפרדות שבו יש הבדל בין דבר לדבר. כן. יש לנו אחדות שבו אין הבדל בין דבר לדבר. כן. ויש לנו מקיף שהוא תקרא לו אחדות שלם מושלמת או נפרדות מושלמת, שבו אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. ושם אבל אני מודע זה שיש הבדל, כאילו שיש הבדל. שם אתה גם מודע וגם לא מודע. למה? כי שם זה שניים, אני לא יכול להגיד לך, ושם אתה איקס, זה בגלל היפור. תגיד לי, במה אתה אומר, כאילו, שעכשיו אני אומר, שכלית, אתה קיים ולא קיים, אני רואה אותך. רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה להגיד לו משהו עכשיו. עכשיו, בגן עדן, אתה אומר זה פה וזה שם, אבל הגן עדן הוא רק בתוכך. האם כשאמרת זה פה וזה שם, היית בחוויה שאין הבדל בין פה לשם או לא? זה כל הסיפור של הגן עדן, אתה בסוף בכל מקרה בנפרדות. איך שלא צועב את זה, אתה בנפרדות. רק השאלה היא, האם אתה בנפרדות שיש הבדל בינה לבין אחדות או לא? תמיד בנפרדות בסוף. איך שלא צועב את הגלגל? לא, לא, באתי להגיד שהגן עדן זה לא שאתה מנותק מהמציאות. אתה במציאות, בתוך הנפרדות, אבל אתה מנותק מההפרדה שבין הנפרדות לאחדות. אתה מנותק מההפרדה שבין הנפרדות לאחדות. כי השכל אומר... או נפרדות או אחדות. אתה מנותק מההפרדה שבין הנפרדות לאחדות. אתה יכול להגיד אני גם בנפרדות וגם באחדות בו זמנית. זה הגן עדן, שאתה בו זמנית. עכשיו השאלה נשאלת זה, איך מגיעים לזה? תשובה, על ידי התבוננות פנימית. מה זאת אומרת התבוננות פנימית? השכל עצמו, אם הוא בכוח עצמו של השכל עצמו, ינסה להבין את השכל עצמו, הוא בעצם יראה את מה שהוא היה לפני שהוא היה. השכל עצמו, אם בן אדם, מה בן אדם עושה כל היום בשכל? בודק מה קורה בחוץ. נכון. יש, אין, איך, למה, מדוע. אבל לא בודק רגע, בוא ננסה להבין את השכל עצמו, מה הוא, איך הוא חושב, לפי מה הוא חושב, מה מגבלות החשיבה שלו, מי מחליט לו שיש לו. יש אפשרות לעשות, כאילו, כן. להבין את השכל דרך השכל? כן. כאילו, זה להשתמש, להבין את הכלי דרך הכלי עצמו. נכון, נכון. אנחנו כאילו עושים תהליך הפוך. כאילו, אתה היית קודם באחד, ונהיה עכשיו רק שכל. עכשיו, קח את השכל הזה, תתבונן מתוכו פנימה. להתבונן פנימה פירושו, להסתכל על המקום שבו השכל עצמו נוצר. כאילו, שכשאתה אומר, תסתכל, אתה עכשיו הולך ברחוב, אתה אומר, זה צד ימין, זה צד שמאל. מי אומר לך את זה? השכל. כי בין שכל אתה לא יודע שזה ימין וזה שמאל. נכון. שנייה. אתה רצית להגיד, אני אומר את זה, נכון? כן. אבל זה לא אתה אומר את זה, זה השכל שלך אומר את זה. השכל אומר כן. כי האין שכל שלך. אז אין אני, השכל זה אני. בסדר, לא, עכשיו השאלה מי זה אתה. אתה זה מי שיודע שאתה... תראה, יש אותך שיודע שאתה קיים. כן. ויש אותך שלא יודע שאתה קיים. כן. תבין? עכשיו, אתה מצד השכל שלך אומר, זה ימין, זה שמאל. כן. אבל כשאני אומר להתבונן פנימה, הכוונה היא שאתה תבדוק... אני אומר או שאני תופס? אותו דבר, אומר תופס, חושב, מרגיש. כן. עכשיו, כשאני אומר שהשכל להתבונן פנימה על עצמו, הכוונה היא שאתה תבדוק בשכל של עצמך, מאיפה מגיעה החוויה, התחושה, ההבנה שאומרת שזה פה וזה שם. מי מפעיל את השכל שלך?
זאת, לא, לא מי, לא מי. כן, תנסה להבין, כשאני אומר זה פה וזה שם. ואיפה הוא מקבל את הפקודות האלה? מי מחליט שזה פה וזה שם? אולי הם באותו מקום? כי כל השכל אומר לך על שניים, על אחד שהוא שניים, אומר לך, זה פה, זה שם, זה לפני, זה אחרי. אוקיי. אבל אתה צריך לבדוק, רגע, מי אמר שזה פה וזה שם? אולי הם באותו מקום, אני רק חושב שזה פה וזה שם. עכשיו, בוא נשאר שאלה. זה נקרא לפקפק בכל השכל. השאלה, סתם דוגמה, אני רואה אותך. בשכל אתה רואה אותי. בשכל אני רואה אותך, נכון? כי בלי שכל אתה לא יכול לדעת שאני יודע. עכשיו אני שואל את עצמי, כאילו, מי אמר שאני רואה אותך? כאילו, איך אני רואה אותך? בשכל, אבל מי אמר שהשכל צודק? אז יפה. אבל אם אתה... אבל אם... כלום, על ידי אמת. אם אתה בשכל של עצמך, תגיד לעצמך את האמת לגבי עצמך, אז אתה תתחבר למה שהיית קודם. זאת אומרת. זאת אומרת, אני רואה אותך, ואני יודע שזה תהליך של חשיבה, ואני לא בטוח בתהליך של החשיבה שלי, אני לא יודע את זה. אתה מברר. זאת אומרת, אני גם לעולם לא יכול לדעת, אם זה נכון או לא נכון. אז בגלל שאני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אני רואה אותך, וגם יכול להיות שאתה לא פה. אוקיי, אז... שלא הגעתי לזה משהו. תקשיב. רגע. אם היית מגיע למקום, שאתה אומר, אני חייב לדעת אם הוא פה או לא. חייב לדעת. לאיפה אתה חושב שהיית מגיע בסוף? שאתה לא יודע. נכון? אז עוד פעם ילדים. רגע, תענה למה שאני שואל. אם תחקור, תגיד, אני עכשיו חייב לברר, הוא נמצא פה או לא נמצא פה. אם תחקור עד הסוף, לאיפה אתה חושב שתגיע? שאני לא יודע. כשאתה כל כולך לא תדע אם אני פה או לא פה, זה שחרר אותך, זה בעצם הגעת ללפני שידעת. אם בן אדם אומר, למה לי לחפש תשובות לשאלות? הרי בכל מקרה בסוף אני לא ידע. נכון. אז הוא נשאר פה. כי הוא לא באמת בטוח שהוא לא ידע. אבל אם אתה תחקור עד הסוף, בסוף יישאר לך ספק. נניח, לא יודעים. אבל אם, אני אומר, אם בסוף יישאר לך ספק, אז אתה כל כולך נמצא בלא יודע. ואז אם אתה כל כולך לא יודע, זה בעצם נטרל את המוקש. שאומר, אני יודע שהוא פה ולא פה. עכשיו, כשהתודעה שלך תצליח לחוות את זה שאתה לא יודע שזה שונה מזה, אז כשאתה תחווה שזה שונה מזה, אתה תחווה את זה מתוך חוויה אחרת. כי אתה בתוכך נמצא בחוויה של, אני לא יודע שזה שונה מזה. תודה. יפה. עכשיו תסביר. גם שנשאר לך ולחפור. תסביר. וככל שיותר פעמים תבקר במקום של האחד המוחלט, שתתבונן כל כך עמוק, אני רוצה להיות בטוח, ותגיע למקום שאתה לא יודע שזה ככה, אז אתה במו עיניך תראה שאתה לא יודע שזה ככה. אז רק כשאתה תגיד זה פה וזה שם, אתה תעשה זה מתוך פרספקטיבה של זה לא שונה מאני לא יודע שזה ככה. כי שניהם נכונים. גם אני יודע שזה פה וזה פה, וגם אני לא יודע איפה זה נמצא. בו זמני. אז מה שדיברת, שזה גם יש וגם אין.